אם אתם עוקבים אחריי כבר תקופה, אז אתם יודעים שאמדול זה אחד החוטים הכי אהובים עליי בעולם, ואולי יצא לכם לראות שליד האמדול בחנויות יש תמיד גם את האמה קוטון. אז מה ההבדל בין אמדול לאמה קוטון? המקרה שאתם רואים פה בצד, המספרים והשמות לידם, זאת הדרך של עולם הקרושה להגדיר כמה כבד הוא חוט. בעבר זה יותר היה מתייחס לכובד בגלל שהיה סוג אחד של חוטים, והיום בגלל שיש לנו המון סוגים סינתטיים שהם הרבה יותר קלים, זה מתייחס בעיקר לגודל של החוט. כמו שאתם רואים פה, אמה קוטון זה חוט מסוג פיין, מספר 2. יש כאלה שגם קוראים לזה ספורט. זה אומר ששני חוטים מלופפים אחד סביב השני ליצור חוט אחד ארוך, שבו אנחנו משתמשים כדי לקרוש. ואמדול זה ההכפלה שלו. כלומר, יש 4 חוטים שמלופפים אחד על השני כדי ליצור חוט אחד ארוך, אז מן הסתם החוט הזה יהיה יותר כבד ויותר גדול. כמובן שכדי לסבך אותנו קצת יותר, יש 2 סוגים של מדיום ו4 סוגים של לייס, אבל ככל שתתנסו ותתאמנו יותר עם חוטים שונים, אתם כבר תדעו לזהות מה אתם אוהבים יותר ומה מתאים לכם יותר לאיזה פרויקט. שיהיה לכם תות של יום!